האירועים הראשיים של השבוע מוגשים על ידי אנדרי ציטרון. אירועי השבוע. הממשלה בבוקרשט אימצה צעדים לפתירת חלק מבעיות החקלאים והמובילים, שמפגינים כבר יותר משבוע וגורמים לשיבושי תנועה בסביבת ערים גדולות, כולל עיר הבירה, וחסימות במעברי הגבול עם אוקראינה. רשימת הדרישות עם מה נכנסו המפגינים לשיחות עם אנשי הממשל היא ארוכה. המכנה המשותף של המענות הוא העלות הגבוהה של הסולר, מחירי הביטוח, אך גם הלחצים על השוק המקומי שנוצרו בעקבות מוצרים חקלאיים אוקראינים מיובאים. המפגינים דרשו בין היתר הקפאה על החזרי הלוואות, תשלומי סובסידיות מהירים יותר ומסלולים נפרדים במעברי הגבול ובנמל קונסטנצה בים השחור עבור מסעיות מהאיחוד האירופי ומסעיות שאינן מהאיחוד האירופי, כולל מאוקראינה. בעקבות הדיונים הוסדרו היבטים הקשורים לשקילת מסעיות, בדיקה טכנית תקופתית של כלי רכב ואישור מקצועי של נהגים. ישנה התקדמות גם לגבי הכללים החדשים לפוליסות ביטוח חובה לרכב, והרשות לפיקוח פיננסי הודיעה כי היא בוחנת מספר צעדים שמטרתם להפחית את המאמץ הכספי עבור ביטוח החובה של רכבי הובלה. התחום החקלאי מדובר בסיוע כספי ובשינויים בכללים בנוגע לשימוש במכונות. הצעדים כוללים פיצוי בסך 100 יורו להקטר ועד 280 אלף יורו שהוענקו לחקלאים בגין הפסדים שנגרמו עקב המלחמה באוקראינה. הממשלה גם ניתחה את ההצעה לדחות זמנית את תשלום מחזרי ההלוואות עבור יצרנים חקלאים שנפגעו מהבצורת ב-2023. מחאות חקלאים בכל רחבי אירופה היו ביום רביעי גם על סדר היום של חברי הפרלמנט האירופי שהתכנסו בשטרסבורג. הם ביקשו מקורות מימון נוספים מהנציבות האירופית ומדיניות חקלאית משותפת חדשה. השבוע מכרו רופאי משפחה ורופאי מרפאות חוץ מתמחות ברחבי רומניה כדי להראות כי אינם מעוניינים להפחית את הסכומים עבור הסדר שירותים רפואיים, כפי שהציעו הרשויות בחוזה המסגרת החדש. במסע ומתן ביום חמישי עם נציגי קופת ביטוח הבריאות הארצית, הוחלט כי התקציב הקיים עבורם ישמר עד 30 ביוני 2024, עד אז יאותרו פתרונות להשלמת הכספים, כך שאלה יספיקו עד סוף השנה. המפגינים אומרים כי החל מ-1 ביולי לא ימצאו פתרונות למימון הולם של מערכת ביטוח הבריאות, המערכת הזו לא תתקיים יותר, לא יהיו יותר חוזים לרפואת משפחה וגם לא למרפאות חוץ מתמחות. הרשויות דנות גם בהעלאת שכרם של עובדי מערכת הבריאות תחת איומי שביתה של פדרציית סניטס, איגוד העובדים הגדול ביותר במערכת הבריאות. חברת פייזר תבעה את רומניה כדי לאלץ את הממשלה לשלם עבור עשרות מיליוני מנות שנרכשו במהלך המגפה. השר אלכסנדרו רפילה אומר כי התלונה נרשמה בבית המשפט בבריסל והיא נוגעת לחוזה שהופר על ידי המדינה, שבאמצעותו ביקשה הממשלה עשרות מיליוני מנות של חיסון נגד קוביד ולאחר מכן סירבה לקבלן ולשלם עבורן. שר הבריאות הסביר כי בהקשר של העניין הנמוך בהתחסנות לא היה לרומניה היכן לאחסן ואז להשמיד כמות כה גדולה של חיסונים. הוא גם הצהיר עבור רדיו רומניה כי הוא מצפה לתביעה מצידה של פייזר, בהתחשב בכך שאותו דבר קרה במקרה של שתי מדינות אחרות באירופה, הונגריה ופולין, מדינות שלא הסכימו לחתום על התיקונים שהציעה חברת התרופות. במקרה של מנות החיסון נגד קוביד, בסוף השנה שעברה, הפרקליטות למאבק בשחיתות החלה בחקירה פלילית נגד ראש הממשלה לשעבר פלורין קצו, שרי הבריאות לשעבר ולד וויקולסקו ויואנה מיהילה, וגם נגד מזכיר המדינה לשעבר במשרד הבריאות אנדרי בצ'ו. הם מואשמים בשימוש לרעה בכוח המשרה ובהשתתפות בשימוש לרעה בכוח המשרה על כך שהזמינו כמויות מנות חיסונים גדולות בהרבה מהדרוש. התובעים סבורים כי מדובר בפגיעה בקופת המדינה המוערכת בלמעלה ממיליארד יורו. אמינסקו היה איש חזון, שיצר ברוח עמו, אך גם הכיר את ההרמוניה של עמי העולם. הוא לא כתב למען מקום וזמן מסוימים. אמינסקו כתב למען האין סוף. לכן יום ההולדת של הילד שאף על הגבעות של איפוטשט הוא יום החג של גורלו של העם הזה, שהוכרז בחוכמה בשתי המדינות הרומניות ובנפשם של הרומנים בכל מקום כיום התרבות הלאומית. אלו הערכות של נשיא האקדמיה הרומנית, יואן אורל פופ, שנעשו במושב החגיגי המשותף שאורגן במתכונת היברידית על ידי האקדמיה הרומנית, בשיתוף האקדמיה למדעים של רפובליקת מולדובה, ב-15 בינואר, יום התרבות הלאומי של שתי המדינות. ברומניה עשרות מוזיאונים, ספריות, אולמות קונצרטים ומופעים, מרכזי תרבות או מכונים קיימו פעילויות לציון חגיגה זו. יום התרבות הלאומי צוין גם בחול, באמצעות המכון הרומני לתרבות, שארגן בהזדמנות זו עשרות אירועים שהזמינו את הציבור לקונצרטים, תערוכות
מופעי תיאטרון ובלט, רסיטלים לשירה.